יש פה מישהו בחדר הזה שלא עשה טעויות? שיקום הגבר. אם הוא קם, אמבולנס, אשפוז, כפייה. מה אתה, שם, מה משם? מי לא עשה טעויות? רק בן אדם, קוקו לא יודע, לא מבין שהוא עשה טעויות. מי לא עשה טעויות בחיים שלו? יש מישהו שלא עושה טעויות בחיים שלו? כולנו בני אדם, כולנו מלאים במקראות, כולנו מגיעים בחולשות, כולנו מלאים בבלבלות. אחי, איזה בלבלות של החיים יש לנו? ואתה יודע, לפעמים, אם היו כותבים את כל השטויות שרצים לנו בראש, אוי ואבוי, איזה ספר היה יוצא. היה ספר מפחיד, אחי, איזה שטויות עוברים לנו בראש? רק את השטויות שעוברים לנו בראש, אתה רואה ברחוב בן אדם, אוטו וזה, מה זה השטויות? מה אתה עף על עצמך כאילו אתה לא עושה טעויות, אחי? כעס זה יוהרה, זה אומר, אני לא הייתי עושה את הטעות, והקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמעו מתוקים שלי, תשמעו מתוקים שלי. יש אנשים עם פציעות קשות בנפש. אני תמיד אומר, אם אתה רוצה עכשיו לתת כף זכות לבן אדם, אם את רוצה לתת כף זכות לבן אדם, זה להבין שהנפש של הבן אדם שנמצאת לידך לא מסוגלת להכיל את מה שהוא עובר. אל תשפטי אותו, אל תשפוט אותו, אחי. אל תשפוט את הבן אדם שנמצא לידך, כי הנפש שלו אף פעם לא היית בתוכה. אף פעם לא היית בתוך הנפש שלו פנימה. אתה לא יודע מה הוא עובר, אחי יקר שלי. איך אתה כועס עליו? כשאני עכשיו עובר ורואה איזה מעשה שלא יעשה. למשל, אני רואה זוג רבי מכות, חס ושלום. ואתה מתעצבן עליהם, זה אומר שאתה חושב שאם אתה היית שם לא היית רב מכות, ואתה לא יודע בעצם מה היה קורה אם אתה היית שם, יכול להיות שגם אתה היית רב מכות. מה אתה מתעצבן עליהם? תכיל אותם, תבין אותם, אל תסכים איתם, אל תסכים איתם, אבל תכיל את המצב.